הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור למתחילים, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים, עין וב, עין זין, עין חד. מאמר קצר, למתחילים, בפרשת ויחי, מאמר ויקרבו ימי ישראל למות. זה מאמר שלישי כבר, שכתוב ויקרבו ימי ישראל למות. על מה מדבר המאמר הזה? הוא שואל, איך אדם יכול למות? איך מתים נכון? אומר שלושה צורות למות. על מה מבסס זה? על מה שכתוב, יקרבו ימי ישראל למות. מי זה ישראל? ישראל למדנו, זה כל אחד מאיתנו שנקרא ישראל, יש לו תכונות שנקרא ישר כל, או רושלי, שהוא מבחינת ישראל, שכל רצונו ישירות להשם. מתפלא רבי חייא ושואל, למה כתוב יקרבו ימי ישראל למות, ולא ימי יעקב? יעקב זה קטנות, מי מת? קטן או גדול? אתה לא יודע, מה אתה מדבר? אומר לו רבי יוסי. אומר, מה זה ביקרבו? אומר, קרבה זה נקרא השוואה צורה. שבן אדם רוצה למות מהעולם הזה. מה זה למות מהעולם הזה? לבוא למעבר למקרה. מי בא למעבר למקרה? מי שהמקרה מת, עבר המקרה. עכשיו אתה צריך להתייחס אליו. איך אתה מתייחס אליו? תלוי אם אתה צדיק או ראשה. אם אתה צדיק, אז המעבר למקרה מקרב אותך להשם. ואז כתוב עליך, ויקרבו ימיו לפני המלך. כי אם המקרה מת, אתה יכול לבכות עליו. אם המקרה, אם היית רשע בעת המקרה, וכל היחס שלך היה רק לעצמך, אז אם אתה מתקרב, אם המקרה עבר, ופלת רק לעצמך, אז אתה רחוק מהמלך. כי כל ההתפעמות שלך מהמקרה הייתה רק לעצמך, אז נהיית רחוק מהמלך. והרי כל ההתפעמויות של האדם עושות רושם. ואז עשה לך רשימה שלילית בנפשך, כך שאתה רחוק מהמלך. לכן, אומר רבי יוסי, ככה בודקים. אם אתה צדיק, אז ויקרבו ימיו למלך. אם אתה רשע, אתה בכלל, כל חייך הם נקראים, מתבטאים במסוג דרך רשעים כאפלה. לא ידעו במה יקשלו. מה זה כאפלה? לא מאיר. לכאורה, העיר להם באותו רגע, הם נהנו. אבל מה קורה אחרי שהמקרה עבר? זה גורם להם לעוד יותר מבוכת נפש, הם עוד יותר רחוקים מהשם. אז מה עשית? נהנית עכשיו, קפצת מהחלון, גירדת בפצע, ועכשיו נהיה לך חשוך יותר. קיבלת את הטיפה שבחוד החרב, אכלת אותה, וגרונך שוסה. למה אתה רץ אחרי הנאות, שהם כאלה הנאות של רשע? ככה אתה לא מתקרב למלך. לכן אומר קרא לישראל, אומר לרבי חייא. למה קרא ישראל? כי ישראל זה גדלות. וגדלות ראוי לקרוא למי שמתייחס אל כל המקרים בחוויה שאני רוצה להתקרב למלך, שכל רצוני הוא ישר כן, לכן אני קורא לו ישראל. עכשיו עדיין הבנו למה קוראים ישראל ולא יעקב. שואל הזוהר הקדוש, אבל אנחנו למדנו שיש התייחסות של תמימות והיה תמים עם השם אלוקיך, ויעקב ישתם. ואם הוא ישתם, אז למה לא תגיד שמי שתם הוא קרוב על המלך? אומר, כי זה רק רצון של קטנות. זה אומנם חפץ חסד, וזה באמת קרוב למלך. אבל זה לא קרוב מספיק למלך. יש קרבה על הרצון לקבל. הרי הבורא נותן לך רצון לקבל. רצון של גדלות. ואם אתה תרצה את זה רק בקטנות ותישאר שם, זה עדיין לא קרוב למלך. זה הכנה מצוינת. זה מצב של שמירה, לא של זכירה. אז יש צדיק גם כמו יעקב, ויש צדיק גם כמו ישראל. האם אתה משתמש בתענוג שלך? או שאתה רק קטן, ואתה אומר, אני לא נהנה מכלום, אני ברוך השם, אני נושב בקטנות, אני חפץ חסד, לא מבקש הרבה, מצוין, אבל אם אתה יכול להפעיל את הרצון שלך, אז אתה צדיק אמיתי שאתה מקבל באמנת להשפיע, שזו גדלות, כי זה מה שמבקש ממך השם. לכן קרא לו ישראל ולא יעקב, כי זה ודאי גדלות יותר גדולה מאשר אותה שלמות שיש במצב הקטנות. עכשיו ברור למה קוראים לו ישראל ולא יעקב. אגב כך, מחלק לנו ואומר לנו, יש שלוש מחלקות. מחלקה אחת של רשע, שבכלל לא סופרים אותו, לא מתקרב למלך. להפך, החיים שלו, הימים שלו גורמים לו להתרחק מהמלך, וכל חייו, כל מה שקורה אחר כך, גורם לו לכישלון, מתרחק מהמלך, וכל הדרך שלו מביאה אותו לאפלה. לכאורה נהנה והלך אחורה. ודרך צדיקים, אומר שני סוגים. יש צדיק, כמו יעקב למשל, שזה דבר ודאי דבר טוב, אבל לא גמר לתקן. אז הוא עוד לא קרוב למלך, הוא יצטרך להתגלגל שוב,
כדי לעשות את התיקון גם על הרצון לקבל, ולא רק על הרצון להשפיע, כי חזר בתשובה מהירה ולא מאהבה עדיין. אבל ישראל זה כבר צדיק, שחזר בתשובה מאהבה, ואז אין לו בושה, כי באהבה אין בושה, מותר לקבל את כל ההערה, והוא ודאי קרוב אל המלך, קרוב הכוונה אוהב את המלך, שנקראת השוואה צורה, כי אהבה היא השוואה צורה, וזה נקרא קרבה אל המלך. אז נסכם. זוהר שאלה למה קוראים לו ישראל במיטתו? מוות זה עיבוד התודעה הגשמית, ואז בודקים אותך על צד הנשמה, אם הנשמה קרובה אל המלך או לא. קוראים לו ישראל, כי ישראל מראה על גדלות שקרובה למלך. אגב כך למדנו עוד שני דברים, שיעקב הוא גם צדיק, אבל זה עדיין לא קרוב למלך, כי זה לא תיקון גמור אלא רק מהירה, אבל ודאי שזה צדיקות, ויש את בחינת הרשע שההתייחסות שלו למקרים, הנשמה שלו הולכת אחורה בגלל שהוא מתייחס במקרה עצמו באופן לא נכון, והוא רחוק מהמלך בדרך חייו כאפלה, וודאי שנכון וראוי להיות אוהב המלך, בעזרת השם, שנהיה בחינת ישראל וקרובים למלכו של עולם. עד כאן היום, תודה רבה.